ערכתי את השולחן לפי הנחיות של בל. ועכשיו גיא עשה נגלה ראשונה של בשר, והוא עושה עכשיו את החצילים. אחר כך יהיו גם כבדים, ואחר כך גם פרגיות, שיפודי פרגיות, וגם אצל השכנים יש שמחה, והחתול הזה מחכה לפירורים, והחתול הג'ינג'י מחפש לו שם משהו, אני לא יודע, אולי ציפור.